מה קורה חברים? כפי שאתם רואים, חזר האתגר עד רמגן למשחק. אני הייתי בהלם, כאילו פשוט היה מין, כאילו אני העליתי סרטון, זה משהו מגניב ברמות. אורי, מיני. אורי. וואלה, אני עצמי, אני אוהב סטרנגן, אני חולה עליו רמת. זה נשק מסוכן ברמות. אני יכול לעקור אנשים, לעקור להם את העיניים. ווואלה, אני לא יודע מה קרה פה. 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 יאללה, חבר'ה. רק שנייה. יש את הדרמבן בכחול כאילו, לא הבנתי. יש לנו עם דרמבן השכרה. אתה יודע, תסתכל במופה, כאילו, זה מראה כאילו טילטד לא קרה כלום. אתה יודע, בסיזן 9 זה חוזר בכלל, הטילטד חוזרת. אני יודע, זה רק ככה אמרו, כן. מה יש להרגש, מה ש... מה קוראים לכל הזה? אחי, קוראים משהו משהו. אנשים, אנשים. לבה. יש לי לאנץ'. בוא נופל. לראש? כן. חגוע, נופל, הגעתי בו שתי פעמים. חבר'ה, זה נראה לי ווין בשבילכם. אם אני אומר לכם את זה, אז כן, זה ווין בשבילכם. חבר'ס. אורי, פגעתי בו? בוא. בוא. עלה, עלה, עלה. עלה, עלה. וואי, זה דרמבה נודר חולנת. סתם, סליחה, חבר'ה. פשוט אני עצבני, לא מה עושים, בן דוד שלי. לא יודעים לי אצלי עכשיו, היינו הולכים טובים. או, אמן. נשתי בו הכל לראש. מה זה כזה? מה זה מה? יו, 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 חבר'ה. וואו! עכשיו שאני חושב על זה? זה דו, אחי. סתם, סתם. דו, לא, באמת, זה דו, כן. דו, בול, בול, בול. וואו, אחי, איזה בלום! Okay.
הוא נגע. אני מוכן עם מה זה. אה, פיפיפי. אחורי, אחורי. שאין לו סנייפר. דעתי, מי? תגידו לי אם נהנתם, אה? למה זה היה?